אנחנו בשבת שירה, תופש למד דלת, פסלס. שבת שירה, פרשת ויילך, קיחו, שאלתו, ואבו אימכו. זה נאמר לכל איש ישראל. אז פסלס הולך למהלך, שיב ישראל עד השם הלקח, וישראל לפי שחוטו, ישראל היא כל אחד. איפה שהוא יהיה, במקום מצב שהוא נמצא, תמיד יכול לעשות שיב הזה, שיב יסול, עד השם הלקח, כי חושלת לבנכו, כי חושלת לבנכו. זאת אומרת, אפילו שנפלת, אין כזה דבר, אומר רש"י במקום, כי חושלת, אומר רש"י, בעוד השם, שמיד ישרחמם, אם לא ולקח, תזווה מידס הדין, עד אלו יסב את סניגוריה, קטגוריה, כי חשלתו, באו לך מכשולים, בעד אבוינך. חשלתו זה נקרא, הכאבים שיש לך, זה בא בשביל אבנות שלך. זה מילא, אומר האבן עזר, שיבו לטעם, כי חשלתו באבנך, אין מי שיקימכו, רק השם לבדוי. אין מקים לך בקנשור לך, רק צ'יבה, אין שום דבר שיעלה אותך, רק צ'יבה. זה מילא אומר פה, אומר הספסמס, טוב ראי שלם ודלת, שבס שיבה, זאת הפרשת ויילה, כי חושלת בבנכו, זה נאמר לכל איש ישראל, אף שחוטו ושיעה הרבה, צריך להאמן, כי איכה נקיד הישראל שבוי, היא במקוימו, זה אף פעם לא נפגם, הנקודה הפנימית של כלל ישראל, כמו שיודעים את הבעל התניא, שמוכן למסור את נפשו, וכלל ישראל אומר, אבל הבעל התניא אומר עוד יותר, זאת אומרת, ברגע שרוצים להפריד אותו מהריבונו של עולם, זה נכנס לכזה, כזה מסירות נפש, שמוכן למסור את נפשו, אז מה, במה זה תלוי? אלא מה זה תלוי בזה שהוא חושב שעם העברות, עם העברות יכול להיות להסתדר אבל ברגע שרוצים לנתק אותו מהמקור שלו שם הוא לא ייתן אף אחד לנתק אותו איזה מילא אדם שחי את העברים שלו היום אומר הברתניה, זאת אומרת הוא צריך לחיות כל הזמן ששום דבר אם באמס אם היהודי היה מודע לכך שבחטא הוא נעשה נפרד מלכיס, לא יאויסס החטא בשים אויפם. וכתפרוס, כאשר יהודי בעצם אין היוכל ואין הרויצה לפרד מלכיס. שום יהודי לא יכול לפרד מהרבון שלהם, ולא רוצה לפרד. רק מה? יש לי יחשטיס. שמה שאמרת, אז ניש גפלך. דבלייבס נחאי. למה? כי תמיד יש איזו נקודה שתמיד נשאר יהודי, איזה מילא הוא משכיח ממנה את ההוויס השם, מכניס את זה בתוך ההוויס של טוויס, אבל עוד איזה הוא גורם לחתור. אבל באמת הוא, יהודי, הנקודה שיהידיס תמיד נמשר במקום. כמו אישר אודם, כמו אישר איסי, אין אודם חוי את העד שנכנס בו יחשטיס, ומילא ואת סונגר יפ מכשול. מכשול זה נקרא, לא אילום זה לא אתה, זאת אומרת, אתה נשאר בשלמות, אפילו שנפלת, ואתה, נשארת אתה, זה אותו דבר כמו כל מכשול. אותו דבר פה, אתה לא נהיית עוס, איך הוא שומר, ונש שבוכם. הוא עושה איזה ונש שבוכם, תמיד אתה מחובה, איך שלא יהיה. ואם הקדוש ברוך הוא יביא אותך לשם, אז יש נקידה, שקוראים לזה הרויצה בצ'יבה. ראינו מהרב שצרוף, הרב שצרוף אמר, שאיך בכלל יכול המקטיג לעלות למעלה בשמיים. מי מכניס אותו, ואם ידבר רע על בני ישרו, זה רע הקדוש ברוך, ישרו עליי, סוכית שבירך אחד, איך הוא יוכל לחתור את הפה שלו? מהרב שצרוף, לא, הוא בא למעלה ומספר לבני שלום שהוא השיג לו את מצווה צ'יבה חדש, הוא השיג לו עוד מאה תנאיסים, והקדוש ברוך צריך להבין מה הוא מתכוון. זה אומר, סוי ולמעלם, הקדוש ברוך היא, סוי ולמעלם, הוא סובר, ומעלם, הוא מעלם עין מסוירים, הוא עושה את עצמו כאילו לא מבין מה מדברים עליו, הוא מצא את שם כך טוב, לוקח את הנקודה הטובה הזאת, זאת אומרת יהודי איפה שהוא נמצא,
תמיד הוא מחובר לרבון שלו. זה שכוסף עד אשר מלקחו. חי סלקה שיש בכל איש איסור. זה נשומר שנסעתו ביתו הילוהי. הסברנו כבר, יש את החלק הנשומר שנמצא בתוך הגוף. זה בחינה של המעלה, יש בחינה של הנשומר שנמצא מחוץ לגוף, זה בחינה של סויבב, מקיף. אך בחינה של המקיף זה אף פעם לא נפגם. זה שתי דעות, חוכם אין עוב בראש, הוא יודע שאתה נותן את הנקודה של חוכמה, זה אין עוב בראש שיש עליך הנקודה של הנשומר שזה אף פעם לא נפגם, שכן זה שכינה גדושה. ממילא עד השם הלקח, יהודי צריך לבטל את עצמו לגמרי, לבחינה של נשומר שזה תמיד נשאר טהור. וזה שנאמר, זו הפרשטייט, בפוסיק שם, בהמשך, בישעיה י"ד, שבתחיל שיב יסוד השם הלקח יחשלתו עבדיכו, שתי דברת, קחי אמוכם דבורם, שיבי על השם, אם יאילו, כל תיסו אובן וכך טוב ונשאר מפורס ובסיינו, אחר כך אומר, אשר, לא ישני. מה זה צ'יבה? הידי שאדם מחליט שכל מה שהוא חשב זה מציאות, זה לא מציאות, אשר לא ישני, חשבתי שאשר יעזור לנו, סיס לא ינרקב, חשבתי שהסוס שלי זה יעזור לי, ולא ינועם עוד אלקייני למעש ידני. כל הגליץ' הראשון זה ברגע שאתה חי מציאות, אז אתה חושב שמעש ידני זה אלקייני. אשר בחור יריחם יוסם, הדרך היחידי שאתה יכול לחזור לריבונו של עולם זה רק על ידי זה שאתה חי, שאתה מתחיל להפנים שזה מה שעשית עד עכשיו, אשר לא ישעני, זאת רק תתוודו לפניו, אשר שבטחני בו עד עכשיו, יודעני כלא ישעני, אין בכוח ביהודה לא ישעני זה לא סכו. למה? כי לשם הישיעו, על סיסלי נרקב, הנה שולחים רוכבי סיסים על אשר לא ישעני, לא נעשה את זה עוד. למה? כי בחור יריחם יוסם, בחור לבדך אנחנו, אין בו כוח, אתה תיתן לו את הכוח ותצילי וכן תעשה לוני. רק אתה יכול לתת את הכוח, מי ש... ואנחנו כבר לא סומכים עליו שום דבר מהבן עזר, אין מי שיעזר, מי שאין כוח לו, כמו יתום. רק אתה אבי הישראלים, אותו דבר, כי חשבתי בבנך, חשבתי שיש מישהו שיכול לעזור לנו. אבל עכשיו נראה שאף אחד לא יכול לעזור לנו, רק לבנים שלהם. זאת אומרת, שם זה הסכולה, הסכולה הוא, לנימה לקייני למעשי ידייני, שזה עיקרא צ'יבה, מה פה של לקייני למעשי ידייני. אתה לקחת את הגוף ועשית ממנו עבודת זוהר, וסרת ועברתם להם החיים, ועכשיו אתה צריך לחזור בחזרה עד השם הלקח. אם יש משהו, זה רק הקדוש ברוך הוא נותן לך את זה. הוא נותן לך את הכוח, רוצה למענף אותך. ושזה עיקרא צ'יבה, לושב לזדביק בעיקר חייס הלקח שבו. וגם כשבא לצ'יבה און, אין סדינג מי יכולים למד. מה שבו שמה יש ארבע דרגות. יש דרגה אחת שאחד ואף פעם לא חטא, כמו שהפיורס כותב שם בפרשס כסיסו, הצליח שללו ודי נסוען להי ומפחיסיסו צטאדי קר, רק יש אחד שעולה לו מחשבות רעות, אבל הפסיביס עצרו אותו. יש אחד שנפל שם ישמו אבו נשבע, את הגסף השטין כנפיש, מחרוז גרוף משטרות, אומר בו שהכי חשוב שאדם נפל ולא נשבע, והוא למד מזה שכל, שכל מה שהוא נשבע זה בגלל שהוא אמר בחנני השם ונעשני. הוא חשב שיכול לסמוך על הכוח שלו, הוא מגיע לשלמות של הפחד שלו עוד פעם לא ישכח שהקדוש ברוך הוא מחזיק אותו. זה הבחינה של דוד המלך, נתן לו את הכוח הזה. ומילא בגלל זה נהיה שבת שיבה. מה זה שבת שיבה? כמה שקשה באמצע השבוע, שזה בחינה של גוף, אבל שבס לאו יוי מדי גיפה, יוי מדי נשמסה, זה נקרא בחינה נשום מישראל, הקדוש ברוך הוא נתן לנו בשבס, כי זה ישראל שיש לכל בריאה ליה בשבס קודש, ואיכל זה לושן פן אוזגיין, זה השתוקקות, מה הפירוש? אדם משתוקק כל הזמן, כל העולם שהקדוש ברוך הוא יברא שש ימים, עמדו וחיכו ליום השבס. אף שלא יבול בי יגיע אלוהי. נכון שהקדוש ברוך הוא לא היה צריך להגע, אז מה זה ויגיש בויס? רק כמו שהעומי שבכל נעשה די מלוכו, בחינס מלוכם זה היה עם הסטר, עם צימצים, עם שליחים, עם צימצים כל אחד די כמה עם צויס.
אז ממילא, בשבת קודש מסייחד עם מזדף כמקילם בשורש העלם, זה נקרא מעין עולם הבא, שבת תתא מגיע, וזה הקדוש ברוך הוא נתן לנו את השבת שיבה, למה זה שבת שיבה? בנוסף שזה דיש ישן בימוצרי, קריא ביועס וקורם שזה הולך על סייסם הישיבה, בנוסף זה גם שבת, ששבת זה עוד יותר מביא את אדם לנקודה של נשומה. ויסו במדש, כאור הגונז לצדיקים. אור הגונז, הקדוש ברוך הוא נמצא עוד בעולם, הקדוש ברוך הוא לא רק הרביא את זה בשביל שהרשום לא ישתמשו בה. אומר החדשרים, אבל הקדוש ברוך הוא רק הרביא את זה אחרי שבת בראשית. אז אנחנו מביא מדש, המדש אומר שהקדוש ברוך הוא רק הרביא את האור הגונז אחרי שבת בראשית. זאת אומרת, אפילו שהוא דמרישן חטב, יהיו צריכים להחביא את האור הגונס, אבל הקדוש ברוך הוא רק הרביא את זה אחרי שבת. זאת אומרת, אפילו שאדם שחטא, יכול להשיג את האור הגונס, את הבחינה של נשומה שנסעת, וגם בשבת. זאת אומרת, אפילו שהוא חטא, כי הגניזה שהקדוש ברוך הוא גנז את זה רק עד אחרי שבת. אף שחוטו, המלט שבת, שלא ימרד ניגנס עד מוצא שבת. שבת נוחם בשבילנו, אין שום והיא כנעם. שבת יוכל ליאויס יסגלס. כל אחד צריך להאמין ששבת יש את הבחינה של הנשום מישראל, אף למי שנשרח, כל אחד יכול לחזור בחזרה בבחינה של שבת להתעורר, כי מסגלה נקידה הפנימיס של גניזה בכל איש ישראל, אז מתגלה הנקידה הפנימיס, כמו שכוסה ועמך כולם צדיקים, והם כולם צדיקים, כשהתעור זה יהיה לצדיק. אז מילא בשבת כל אחד יש את הנקידה, רק מה זה מחובר? איך אני מגלה את הנקודה? אז אנחנו מגלים את זה על ידי זה שאנחנו מאמינים, זה מה שהולך להגיד, אנחנו נדלג על הקטע, שאיסו בגמור, נעבור לאזמיר. אזמיר היגיד, אנחנו בטוף ריש למד דלת, שבת שיבה, הקטע השלישי עכשיו, אזמיר היגיד בשם הרב מפשיסחה, על מה שכוסה ואומר כאין אלקאי קירבי מצואיני. מה פירוש? זה עצמו החטא מהפשיסחה, זה עצמו שאדם יכול להסתובב ונדמה לו שאין אלקאי בקירבי, שם מתחיל כל החטא, החטא מתחיל בזה שאדם נדמה לו שהוא לבד, שהוא כל יחיבו עצמיות, אז מילא הוא נופל, כי נחשב לחטא שצורך כל איש להאמן כי השם יסבורך בקירבוי. כל אחד צריך להאמין שהקדוש ברוך נמצא בקירבוי. מה פה בקירבוי? אמרנו כבר פעם מהפצודק. הפצודק אומר כמו שיש מצווה להאמין בקדוש ברוך, כך יש מצווה להאמין בעצמו. אני אקריא את הצדקס הצדה בקיף נ"ד. שם שצורך אודם להאמין בשם יסבורך. כך צורך אחר כך להאמין בעצמו, צריך להאמין בעצמו. רוצה לו אומר שיש להשם יסבורך אייסיק אימוי, ואין הפועל בוטל שבין לילה, כמו שכתוב ביונה, כי כיון זה יונה שאין לו, שאין לו משהו נפרד. כשהוא מור חייס הסודה של אחר מסוסם נבלי ואין לו נין. צורך להאמין כי נפשוי ממקור החיים יסבורך שמוי, והשם יסבורך מסענג משתשר בוי כשוי סרצוינוי. מה פירוש? אדם כתוב בימיני בשם מוישה עבדי, ווסי פשב. מוישה רבייני אמר, הן לא יאמינו לי. ווסי איזה הן לא יאמינו לי. הם לא יאמינו לו, זה בטוח שיאמינו שיש הקדוש ברוך הוא. אבל לא יאמינו בעצמם שהקדוש ברוך הוא נמצא בהם. לא יאמינו את אלקאי נשום שנסעת ותוהי לי. כבר חשבו שכבר שלחו אותם, כבר נתקו. ומילא זו כתוב בימיני בשם מוישה עבדי. מוישה רצה ללמוד כלל יסור, האמינו שהשם חופץ בהם והוא נמצא בתוך כל אחד ואחד, כמו שכתוב מהקודרין, ראה מישהו אומר שמע ישראל השם אלוקי השם, נכון? א', איך יוחד מיוחד, חס, שבע עולם יש בארץ, ד', ארבע יחס השמיים, ואמר כן, אבל אל תשכח גם עליך. זאת אומרת, אדם צריך לייחד שהקדוש ברוך הוא נמצא בו, איך אנחנו יודעים את זה? בטח בשם, ועשה טוב, איך אני יכול למדוד אם בטח בשם אתה מרגיש את עצמך חלק בשם, או שאתה מכניס לך לשום משהו נפרד, ולפי עשה טוב, אם אתה חי שדביקות כמו שאמרנו חיבס הקודש, אתה חי הפירוץ אומר, זה כל עניין של צ'יבן,
שאדם יהיה כמה שיהיה לו חיבס, כמו שאדם שיש חיבס של כסף, הוא לא מתקרב לשום דבר שיפסיד לו את הכסף, ומחפש לתקן את הקשרים שלו שהוא שיביא לו כסף, שזה לא יפסיק להביא לו כסף. והאלף אלף אלף תדולס החיבס הקודש, כל שאדם חי את החיבס שלו לקודש, אז גם יחפש לא לכנס למקום שמרפק את עצמו משם, תמיד יחפש לבוין שלהם להתקרב. וכמו שהמגד אומר, מדה לא חסנה לך ואוכלו סבל, וזה כבר מסתכל כל דבר שמחבר אותו לבוין שלהם, עושה מדה לא חסנה לך ואוכלו, כל דבר שמנתק אותך מהקודש ברוך הוא בורח מזה. זה נקרא שאדם צריך, ברגע שאדם מאמין שהקודש ברוך הוא נמצא בו, אז מילא הרבה אנשים מרגישים כמו פועל בוטל, שהשם עניין, אין עניין בהם. אבל באמת אדם צריך להאמין שהקודש ברוך הוא מסרניק בוני, משתשר בוני, וזה היה בקריאס ימסור, הוא הכניס להם את הכוח הזה. בהתחלה הוא אמר, והם לא יאמינו לו, הם לא מאמינים בשם, אבל הם מאמינים. אבל הם לא מאמינים שהקדוש ברוך הוא נמצא בהם, ולעדי זה יוכלו להגיד את השירים. בושה תמיד היה אומר, אובי ואימי עזוביני, והשם יאספני. דרך כלל אנשים מתלוננים שאבא שלהם, אמא שלהם לא מבינה אותם. חברים, לא משנה מאיזה כיוון. אבל מגיע לשתי דבהי, אוימן אס הדסו, יאסטר בז דוידוי. מה זה אוימן? אוימן זה אמונה. מה זה אמונה? שאדם מכיר את הכוחס הנפש שנמצאים בו, מדוח זה יכול לגדול. שמור אותך אוימן אס הדסו, את לזר אוימן אס הדסו, כי אין לאוב העין. מה זה אין לאוב העין? לוקח אותו ילדה שהיא אותה יסוימה, שאין לה עמוד שדר פשוט, כי כל ילד זקוק לו, שיהיה לה איזו עמידה איפה שהוא נמצא, והוא לומד, אתה לא צריך את אף אחד, אתה כוח את העצמאים, כי כל ילד שמציק לו, מה אומר דבר ראשון? הגעת לא יפפן תתנה, אני אספר לאבא שלי, אספר לאמא שלי. אסתר לא היה לה אף אחד. היא אוי מן אס הדסו, הוא את הרעין גבינגט, דאמינה, אז בוס אובי ואימי עזוביני, בושה אומר, נכון שאובי ואימי עזוביני, אבל השם יאספני, כי גם האובי ואימי זה לא יותר ממשל לנמשל, שזה הקודש ברוך היא. זה הפוך, אם אבא שלך לא מבין אותך, אמא שלך לא מבין אותך, חבר שלך נתק, שעכשיו יהיה הווה שאין את ליה בדובי, אז תוכל להתקשר לאבא האמיתית, לאמא, לחבר, למענה חבריי. זאת אומרת, אדם צריך למנף כל כאב לכיוון של קשר בו. זה ברגע שזה, וזה הרבו שעמק, כי חושלת בבנך, אמרנו קודם בציטוט. דווקא עכשיו אתה יכול לחזור לקודש ברוך היא, כי עד שלא חשבת בבנך, חשבת שאתה זה ששומר על עצמך. ברגע שחשבת בבנך, זה אתה כבר רואה שאתה בעצמך לא יכול. בסך הכל תיקח את זה לא בתור מציאות, תיקח את זה בסיבה שזה הדרך היחידי שאתה יכול לחזור עכשיו לקודש ברוך היא ולא לסמוך את הלקוחות שלך. יש בסייפה שף שמצת של הקצוץ שכתב בהתחלה, נשום קודם ריד אותו, משביעין או איסו, הווי צדיק ואל תאירושה. אפילו כל העולם אומר כאילו הלך ושאתה צדיק, אבל היא בנך כאירושה. נכון איזה סתירים, אני אומר, הווי צדיק ואל תאירושה, מה זה יהיה בעינך כאירושה? רק אומר, הקצוץ זה כבונס ממור המורבס. אל תאירושה בפני עצמכו, פרש עצמכו, עצמיסכו, תדע שעצמות של עצמי שלך, זה הקודש אנחנו, ולא ישתני בעצמוס. כל עבר שאנחנו עושים, זה אחתוי אליהם, אשר לא יסמד, כי אם ימד איס מנעיתם, והנה כל מה שאינה בעצמוס, רק בתוי ובמעלה, זה רק מקרה, והמקרה לא תתמיד. ואלה זה רבו. אף אם ידעם מפי חומס. השחרס לא תדמית, דוקטר לושן. בהכרח יסלבני וישיבי ליופיום ולעצמי סום, אבל מעשה עם הטויבם הם עצמי סום. וסלין דמיין שלהם, בוש הספסם עושה הרבה פעמים. חוזה הזה שהמחשוב הטויב הקדוש ברוך הוא מצרף למעשה. למה? כי יהודי
המציאות של זה מה עושים טועים. עכשיו אנחנו באמצע טוב פריש למדלת, ספסמס בקטע האחרון, אז מי בשם הרב, בפשיס חמה שכוסי ואום על כאין אלה קאי בקי במציאיני. הכל מתחיל מזה שאתה חושב שאתה איזה משהו מנותק פה. מחתה ישראל ושמר, אמנים מה שפתיים, עזרת השם וזה. זה עצמו כבר נחשב לחד, זה הנתיק הראשון. שיצור הכל איש לאמן, כי השם יזמור בקיר בוי. צריך לדעת שהוא אף פעם לא מנותק. מקום מכן, אמס היא. מה פוש אמס היא? מה זה שייך אחד לשני? הפוך. ברגע שאתה חי שהקודש ברוך היא לא בך, זאת מדייה שהקודש ברוך היא, או בבדיר איזני, שחמם בחבר, לא שם יש אציל אסבי יציר. פה זה אציל אסבי יציר אסיר. לגנצו, אדם הוא אוילם קוטן. זה מילא אדם, ברגע שאדם חי ככה, אז משום יספור די כפעלו, והם מפחדים בכלל להתקרב אליך. כל שאתה חי יותר את הריבונים שלו, אלא הם בורחים, הם לא יכולים להתקרב לשם. זאת מילא ספינק פקד. מקום כאמסי, כי כשיש השורס השכינה ברגע שאדם חי, שהקודש ברוך הוא נמצא בכל, אז במילא אין מגה נוחי לאודם. זה מה שאומר, כמו שיש מצווה להאמין בקודש ברוך הוא. עכשיו תביא שהאמונה בקודש ברוך הוא זה אתה. ברגע שזה אתה, אז במילא רואי כל עמוס שם השם ניקו לך, ויום איך שום גורם לא יכול להתנפל לך. כשאודם, נויפלמים בתחוין בשם יזבורך. למה זה קורה? כי אין הלכה בקרבי, ממילא די זה מצויני. מה, איך אמר הברשנטו הקודש אמר? כי הלל רושו על תאווס נפשו. למה אדם נופל בתאווס נפשו? אומרים לך, תשמע, רבוין שלו נמצא בך, איך אתה עושה כזה דבר, איך אומר הפירוץ? קודש ברוך הוא מחייר אותך כל רגע, ולקחת את החיר שלך, נתת לך סיפור אחר. אז מה הוא עונה? אמר לי שום דבר, מה רבוין שלו, איפה אני? כי הלל, הייפטון צבן הזה והלל, הראית לי מהאונף. למה פתאום נהיה אונף? על תאווס נפשו, כשהוא עושה ולעצור את העבוד שלו, דמה זה הבחינה בין הלל. בוא נראה אותך שמישהו ינסה לקחת מהכסף ולשתוק ולהבליג, שרצה שנעוס הלל, שם הוא כבר עונה בחזרה. זאת אומרת, אדם צריך לדעת שהחוזק שלו, הכוח שלו, זה הקודש ברוך נותן את הכוח הזה. ואז ממילא יהיה לו חבל להתנתק, לי הכסף, לי עזור, אבני מה שם אף אחד לא לוקח, לא שום דבר. וממילא כל גליץ ששון, כל פעם שאדם כועס, או איפה שלא זה בגלל שאין הלכאי בקרבי. ברגע שהוא הכריע הלכאי בקרבי, שם לא יהיה מצויני, שם הפוך, שם יהיה יספורדיקו פעלם. לזויס נכתב פרש זי, שיחזיק אודום עצמו לפתוח בשם יזבורך, אלא המן כי היא שויכם בקרבני. הקדוש ברוך היא נמצא בתוך כל בן אדם ואדם. ודאי זה יהיה סגל לשמו יזבור חולני, ליש נשמע מכל דו ורוך הזה, שום ככה זה ישמור אותנו. רק נלמד את הקטע הקודם, כבר דילגנו אותו, עכשיו נבין את זה. אחו אמס, כן, איסו בגמור, אז דוי נסנוע, אז זוך, זה מכאן יהיה למכה מהר, ויש להיים ששניים שוב למכויים לשורשם. מה פירוש סיבי אם זה אהבה או יהיה? אני רוצה קצת להגיד את מה שאומר פה, בלי אהבה אף של לושב. תקסיב אהב נדור בפרש רשי, שאף שאין יהיה אסנדב להם. זאת אומרת, דובר פעילה, זאת אומרת, איבא שגם על זה יש משפט המידה. מי שמקרב את עצמו, אף שאין יודע איך, רק מתגעגע לושב לשמת ברוך מסנדב עצמו, אף שאין יודע איך להתקרב, הקודש ברוך היא מתנדב לאהוב אותו. וזה מילא, האדם צריך את האמונה, שהקודש ברוך הוא נמצא בך, הוא יושב במך, קלדוי דידוי ויקפיסח לי, ברגע שאתה נותן את הגרגים שאתה רוצה לחזור הקודש ברוך, כחריק מזוך ומעלב, הרחיק מנס בשעני, אתה תתחיל להכיר את השגוך הפרוטס, אתה תתחיל להכיר איך שהקודש ברוך נותן לך, תיקח את השלילי ותלמד מזה את החיובי שיש לך, זה לא שלך, אז לאט לאט אתה נכנס, כמו שאמרנו, שהרד בצ'יב, והרד בצ'יב אומר, פירוץ רק תיתן את הכיוון הפוך, למקום לחשוב שאתה עצמאי, תיתן הירש, תאית, הקודש ברוך נמצא בכל דבר, ואת השם מדהים עליין הצד יגומר, ומשם הקודש ברוך יזום, זו כאן ציקה מצטשי ושלימו, ונתחום מצלוח הנעלה עם קרבי, עם גזין את הרית, אם יהיה שיעור בצהריים, אני אודיע לכם. כל טיפ, סיוס טיפס. תודה רבה.